ואלה הם תולדות משה, סיפור בנאלי שכזה. לזוג צעיר מאוד נחמד, לאחר שנה תינוק נולד. וכשתינוק, משה נימול, החליט יותר כבר לא לסבול. ממש עם הגיעו לגן, נקטו בפעולות נקם. וכשיושבים שם בריכוז, משה מוכרח דווקא לזוז. תמיד עושה בלגן, ועל הגננת כלל לא שם. וההורים ממש בשוק. אולי ייקחו לו פסיכולוג? ולבסוף גם את הגן סיים, אך לאו דווקא כמצטיין. ומעתה דרכו סלולה לצעוד בנתיב ההשכלה. ויום ראשון ללימודים הוא חג ממש רק להורים. כי משה קצת נעצב, לא מרוצה מהמצב. כי שוב נקלעו בכיתה עם המורה המרגיזה. ומי בכלל המציא שיטה ששיעור ארוך מהפסקה. ובכיתה תוך זמן קצר כולם קוראים כבר נהדר. ורק משה לא ממהר. אך להורים נורא בוער. אולי הילד לא קולט וישאר אנאלפבית. וכדרכה של כל שנה גם זו הגיעה לסיומה. ובחופשה כה נהדר, מי חושב על המחר? וכל שנה אותו סיפור, תמיד משה הוא בפיגור. ומי צריך ללמוד חשבון שכבר הומצא מחשבון? ומה פתאום לקרוא ספרים שאיש אינם מעניינים? וההיסטוריה הבלה שכבר עברה מעולמם, וכך במשך 6 שנים את המורים כלל לא הרשים. והתלמיד הלא מבריק לחטיבה איכשהו החליק. וההורים מלאי חשש מקווים לדף חדש. בכיתה ז' וגם בח' תמיד למד ברמות ב'. בט' הדאיג את ההורים עם מיעוט ההישגים. ואז יועצת לא קראה לשיחה מעמיקה. ומשה נדר לנדר שהכל יהיה בסדר. ביוד היה הוא במשבר, אם ההורים לא הסתדר. ובתום אותה שנה קיבל משה ברכת פרידה. אך עם גבור ההבטחות נתנו לו צ'אנס לעשות בחינות. בי"א רצה שיהיה לו קל, לכן בסוציולוגית הוא בחר. בי"ב מלימודים לקח לו פטור, ורק נותר לתמונת מחזור. וכך הגיע לקיצו בנתיב השכלתו. והוא נשאר בזיכרון כתלמיד בטלן בלי כישרון. והוריו האומללים שתו את כוס המרורים. חלפו 13 שנים, משה חולל ממש פלאים. היום משה מדען מבריק ולא פרסים מרבים להעניק. הוא בעלים של חברת הזנק, גאוות הוריו ללא ספק. ולמורה מוסר השכל, באף תלמיד אל תזלזל. גם אם שגה בנעוריו, סלולה הדרך לפניו. ואולי הטמבל מהתיכון יישב על כס של שופט עליון.